עכשיו אנחנו כאן נשארים בקריה, שליש מהתושבים שפונו מקריית שמונה לא חזרו לגור כאן, אבל יש לא מעט משפחות שעשו את המסלול ההפוך ובחרו דווקא עכשיו להעתיק את החיים שלהם לכאן במהלך המלחמה. אחת מהן היא משפחת גל, ואיה, את נמצאת איתנו, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. מאיפה באתם? אנחנו הגענו מתל אביב. אני, דני בן זוגי ושני הילדים, תומר בן 12 ואמרי בן 7. אני הקמתי פה, פתחתי פה בעיר, הגענו בקיץ האחרון, באוגוסט. בעצם לאורך המלחמה ככה שמענו והבנו אולי הרבה יותר לעומק מבעבר את המשמעות של החיים פה בצפון היפה והחשוב הזה, את מה שהעיר הזאת עברה, את הטלטלה, את עומק השבר, והחלטנו שזה המקום שאנחנו צריכים ורוצים להיות בו. אבל תסבירי רגע את הלוגיקה, תכף נדבר על מה אתם עושים פה, תסבירי את הלוגיקה. את שומעת הרי לאורך כל המשדר הזה, לאורך כל הימים, מה חסר פה? חינוך, בריאות, תעסוקה, רווחה, תשתיות. אז כאילו את באה ממקום, באה מתל אביב, שם יש את הכל בתועפות. אז למה לבוא למקום שבו באופן מובנה את נותנת לילדים שלך פחות? אז אני לא מסכימה איתך. זה מה שאומרים פה חברים. נכון, יש עוד נקודת מבט, עוד זווית, דווקא של מי שהגיע מתל אביב. ואנחנו, מאז שעברנו, הילדים יש להם טבע וחוויות כמו שלא היו להם לפני כן. יש לנו שקט, אין לנו פקקים, אין לנו בעיות חנייה. הם לא פיתרו הילדים? מה הם אמרו? בהתחלה, ברור שהיה להם קשה להיפרד מהחברים. לכל ילד אני חושבת שעובר כזה שינוי, זה לא דבר קל. אבל קיבלו אותם כאן בזרועות כאלה פתוחות וכאלה חמות, גם במסגרות החינוכיות וגם בעיר, גם אותנו, שאני חושבת שאנחנו פה פחות מחצי שנה, ואנחנו כבר מרגישים בבית. באמת הילדים מרגישים בבתי ספר, חברים. באמת. ומה הם עושים? כי ראיתי, ישבו פה שני חבר'ה צעירים, אמרו קודם, אין מה לעשות 5 אחרי הצהריים. זהו, נגמר, אין פה לאיפה לבלות, לאן ללכת. כן, אז הילדים שלי עוד קצת יותר צעירים. 2 דקות והם מגיעים לשם. נכון, אבל יש להם חוגים, הם יותר עסוקים ממה שהם היו בתל אביב, ויש להם חברים. ואנחנו מטיילים, ויש לנו נחל ליד הבית. מה את עושה ומה בן זוגך עושה? אז כשאנחנו קיבלנו את ההחלטה לעבור לפה, אז בעצם זה לא היה, אנחנו לא היינו עיוורים. הבנו שוב את עומק השבר שיש כאן, והבנו שהחלק מהעתיד של העיר הזאת קשור גם בזה שאנשים משאר הארץ יבחרו במקום הזה, ויבחרו גם אנשים חדשים. בנוסף לאלה שאנחנו מקווים שעוד יחזרו, שגם אנשים חדשים יבחרו לעבור לגור כאן. אז אנחנו קיבלנו החלטה שזה יהיה חלק מהמשימה שלנו. לא רק להגיע, אלא להביא אחרים יחד איתנו ואחרינו. בן זוגי דני, הוא לקח את זה ממש כמשימה, ואפשר להיכנס ככה לאתר הפייסבוק של צמיחה לצפון ולראות את הפעילות הגדולה שהוא עושה. ובאים אנשים, ביום שישי הקרוב יש לנו פה בעיר כנס מתעניינים של אנשים מכל הארץ שבאים לראות את העיר, להכיר, לראות את כל הבנפיץ המטורף שיש בלחיות במקום הזה. וכבר עוברים ויעברו עוד, בקיץ אני מקווה שתהיה לנו עוד מעבר של משפחות, של אנשים נוספים שרוצים להגיע להיות חלק. אני עצמי פתחתי כאן עסק, פתחתי כאן סטודיו ליוגה, למחול, לתרפיה, דרך תנועה, פעילויות של הורים וילדים, תמרה בגליל. חוצים ועצבנים את מרגיעה אותם. חלוצים החדשים. כן, אז אתה מאוד מאוד מוזמן, שניכם. תתחיל תמונה שלו מהיוגה. אני אשלח. יש לנו לא רק יוגה, יש לנו מחול, יש לנו פעילויות של הורים וילדים שבאים לנוע ביחד, ליהנות אחרי צהריים, דברים שאנשים באמת שמחים לקראתם ובאים ונהנים מהם. ואנחנו רואים איך הדבר הזה, התנופה האדירה, פתחנו רק לפני 3 חודשים, והוא הולך עוד לגדול ולהתרחב, כי יש פה קהילה נהדרת, ובאים לפה גם מהעיר וגם מהאזור, מהקיבוצים. אני בטוח שהקהילה נהדרת, אבל רגע תגידי לי דבר אחד. איך, את יודעת, קשה פה, קשה. אנחנו שומעים את זה בשיח, אנחנו רואים את זה וכו'. וכשקשה, אנשים הולכים בדרך כלל ללחם ולחמאה. ויוגה, פילאטיס, ריקוד, זה הרבה יותר לנשמה, זה גם לגוף וזה גם הרבה מאוד לנשמה. איך משכנעים אנשים לפנות את הקשב, או לפני לפנות את הכסף? לפנות את הקשב. אז אני חושבת שהיום אנשים מרגישים. כבר לא צריך לשכנע אותם כי הם מרגישים. שהדברים האלה הם לא מותרות, אלא היכולת שלנו, קודם כל,
להיפגש אחד עם השנייה, אחרי צהריים, דיברו פה על ככה מקומות לצאת אליהם בערב, זה גם חלק מהעניין, זה מקום שמייצר קהילה. להרגיש שאני, דרך הגוף שלי, גם עושה את שני הדברים, גם את החלק של התרפיה, של בעצם לאבד ולצמוח מהמקום, מכל הדברים שעברתי, אבל גם את החלק של הצמיחה, של היצירה, של הביטוי, של לתת מקום לקול שלי. וכל הדברים האלה, באמת אני חושבת שהם מעולה. לחם וחמה. תגיד, יש מקום יותר יפה מהגליל. זה אתה לא צריך לשכנע אותי, אבל אתה צריך לשכנע את ממשלת ישראל. אני מזכיר לך שאצלי ניצחת, השקעתי פה כל מה שאפשר וצריך. אתה יודע את זה על 40 שנה. אמרתי לך, לא הפסדתי אף פעם, גם לא אפסיד בקרב הזה. אליפות. איה, תודה. תודה רבה, ואני באמת מזמינה ליום שישי הקרוב להגיע לכנס מתעניינים, לבוא, לראות, לשמוע. זה קורה כאן בעיר, במתנ"ס ונקובר, שישי בבוקר, ויהיו פה גם אנשים מהעיר שבאים לספר על הקהילה שהולכת ונבנית כאן בתוך העיר, קהילה משותפת של מצטרפים ושל הוותיקים, וגם הזדמנות ככה באמת להתרשם מהעיר המקסימה. איה, תודה. תודה לך. אנחנו יוצאים להפסקה, דקה אחת בלבד, כבר חוזרים. אנחנו יוצאים להפסקה האחרונה למשדר שלנו, כבר חוזרים ונהיה באירוע נטיות לט"ו בשבט של ילדי גן דרור כאן בקריית שמונה, כבר חוזרים.